352. 3 ו-4, תמשיכו לכיוון 045, אנחנו ניקח אותם. 3, רוג'ר. דניאל, איתי עד 350. 4, שים לב, מרחק 60 מייל מתקרבים. זה גובה 2, 7, 26. אלון, ביג אייז. רוג'ר, מה שאתה פליי טייפ? תיקון, 2 גבוהים, 1 נמוך. How long, how much? We are two F-16. Roger. I've got two Su-33s inbound at 350, 80 miles. Heading south, 20,000. Roger, 350, 80 miles. Yep, 80. הייתה את GF-17 at 0177. Big guys, 350. Nikos Mellon, GF-17. לפנות? 3. תיקח, תעשה פנייה 360 דרך צד ימין ותיכנסו אחרינו 20 מייל. יש לנו מטרה על האף 60 מייל. כנראה שהפעם הולכים לקרב. אתה מדבר על האוטו 29? אנחנו מרחק של 60 מייל. אנחנו 10 מייל מאחוריכם. קשר עין עם המטרה. 4 מ-3, שים לב. איזה כיוון אתה טס? 350, יש לנו מטרה גובה 20,000, לפי דעתי יותר ממטרה אחת, שים לב, ומרחק 60 מייל. כן, RTV. קשר עין, 4. 1 ו-2, אנחנו קצת לפניכם, ננסה להסיק לפניכם ולפנות לאחור. Magic from Black Sheep, we... נעלמו לי. 3 מאשר, חזרו, גובה 19. אתה רואה אותם על המקם? אנחנו צריכים לתת לנו לתת לנו? תראה, הם רחוקים מדי. רוג'ר, אליבוק, וקטור נאו 18277 מיילס. יבש מלא. אחד מ-3, מדובר בשני מטוסי אויב, גובה 20,000, שים לב. קופי. קיבלתי, תודה. וורפול 24, אני רוצה להתחיל לגבי RTV. ארבע מאוים מכיוון מזרח, מימין. קיבלתי מה המרחק, אתה קשר עין? שלילי. רוג'ר, ממשיכים יחד עם 1 ו-2. ארבע. Roger, 341, 11 miles, GF-17, hot to you at 6,500. יש לי נעילה. על איזה גובה? גובה 20-19. אסף, לך הוא מופיע במקם? הוא לא מופיע לי בכלל. עדיין לא. קבלו שני מטוסים, שני מטוסי אויב. את מי לקחת? 3 ו-4. One is zero ahead on, sir. Can you tell if I'm running away from him? You are, he is, he is at 572. אוקיי, לאחד יש נעילה על הקדמי שמאלי. דניאל, אתה הולך על האחורי. He's at 22 מייל. 3 תפס, 4 תפס האחורי. אני בגובה נעול על אחד בגובה 20. שניהם ב-20. 28 מייל, 4. אחד שיגר על שניהם, פוק 3. בוא נלך אחורה, דניאל. אחורה בלי לשגר? אני שיגרתי על שניהם כי לא הצלחנו להפריד מטרות. 3 ו-4 מתקדמים. 1 מ-3, 3 ו-4 מתקדמים לכיוון, 4 אתה תופס את הרחוק יותר.
423 מייל מהרחוק. Be advised, F-18 is no TACAN for the ship, so RTB in hand. 3, Fox 3. ארבע פוקס שלוש, 20 מייל. Thank you. 17,000. רוג'ר, תתקדם, תתקדם יחד איתי לכיוון שלהם, נשבור ברגע האחרון. אחד נפגע, שניים נפגע. שלוש מאשר, שני המטוסים נפגעו. כן, אני הפלתי את שניהם, חבל ששיגרתם. ארבע, תבצע פנייה שמאלה לכיוון 040. 040. בואו נחזור לנתיב. איזה יופי, אני מקשיב לך. אנחנו בעייתיים. We need to land. 3-4. Merlin from Skull, we have two bandits down. Roger, copy, thank you. I'm big out Ethan Vector now bearing 106 34 miles J11 at 6000 correction 7 hot. אוקיי, 3 ו-4 תפנו אליו, אנחנו נגבה אתכם מאחורה. ארבע, שים לב, הוא מרחק של 40 מייל מאיתנו, קצת פחות, גובה 10. דניאל, הייתי דרך צד שמאל. רק 29 קרוב, אתם רואים אותו, נכון? יש בגובה 12. ארבע משלוש, גובה 12, שעה 12 של... לא, קופי. להתייחס? שלוש וארבע, אתם מיג 29, שיגר עליי, אני פונה אחורה. אני מתייחס אליו, אני לוקח אותו. עוד אני מושך אותו. Big eyes, Merlin, J11 at 090, 22 mile, hot, 11,000. Merlin, Stinger, 13, what's our reference to the carrier? Navigations are down. Roger, Stinger, stand by. ארבע משלוש, אני ביצעתי פניית פרצה. יש מטרה גובה 8, זה אחד מכם? יש מטרה גובה 8, זה אחד מכם? שלילי, שלילי, שלילי. יכול זה טילים. קופי, תודה. אוקיי. Roger that, we're deferring towards the carrier. You said 140, 460, am I right with that? ארבע יוצא, לא מצליח לבצע נעילה. דנקשן. מטרה נעלמה. כן. Headhunter 2 taking off. אופי, יש לי גובה אפס. יכול לצאת אישיות. זה נראה לי בג. ארבע משלוש, שים לב, ואני טס לכיוון 040, גובה 20,000. יש משהו שעובר מתחתנו, אני לא יודע אם זה מטרה, תנסו לנקות אותנו. עובר מתחתנו בגובה 0. שימו לב, מטרה חזרה, גובה 0.8. הוא אמר גובה 700-800, כן. אחד ושתיים, אתם שתיים, קרובים אליה. שתיים, בואי, שלוש וארבע, תבואו אחרינו. שלוש, רוג'ר. דניאל, לי יש נעילה עליו, אבל אני רוצה שאתה תשגר, אז תגיד לי שאתה יכול, אם לא, אני אשגר. עוד שנייה, אני עליו, הוא גובה אחד. גובה אפס, לא יכולים לעלות כרגע. אני בתוך הטווח. בוא, 20 מייל. אז תפיל אותו, תפיל אותו. ארבע, אני קשר עין איתך, שים לב, אני מאחורי זה מיג 29. הוא שיגר עליי פעם קודמת. יש לי נעילה גובה 0. שיגר עליי, פוק 3. יש לי נעילה עליו, מישהו שיגר עליו? אני שיגרתי. שימו לב, יש מטוס טס מאוד נמוך למטה.
המטוס ששאלת כן, אם אתה פוגע או לא, אם אני, אם לא אני בגיבוי. הוא נעלם. שיגרתי על הגובה 0 הקרוב, לא יודע מה זה. שימו לב לגובה, לעננים בגובה נמוך. יש לי משהו בגובה 0, מתחתי. זרקתי עליו טיל. דניאל, לאן אתה הולך? תחזור בבקשה למבנה. הולך אחריך, אחריך. 4 מ-3, אני נעול על המיג 29, גובה 14. 1 ו-2 מנקים, הולכים מערבה. נעלתי גובה 0. הטיל שלי לא פגע. נעלתי את הגובה 0, משגר. דניאל, יכול להיות שהוא עליך. 4 משגר, פוקס 3, 15 מייל. רוג'ר, אם אתה לא פוגע, אני אכנס אליו. שים לב, יש לנו עוד אחד. מאחוריו, אני הולך עליו. טיל אקטיבי, אני יוצא, אני יוצא. ישיגר עליי, ישיגר עליי. שלוש, משגר פוקס שלוש. שתיים, בוא נחזור לעזור להם. מיג 29, שיגר עליי, פונה אחורה. סקל 1 and 2 recommitting. Anderson traffic, head onto 1-1, don't worry. אני נעול על המטרה בגובה 4 מנמיך. שימו לב, מיראז'ים שיגרו עליי, שעה 6 שלי. נכנס לחפות. נכנס לחפות, 4. קופר. 241 left. Nikos requesting landing clearance on 06. אני נעול על המטוס בגובה 4, אני יכול לשגר עליו. תשגר. 4 בגיבוי. 06 left. יש ראיין איתו בגובה 8. שיגרת דניאל? שיגרתי עליו. עוד שנייה, עוד אחד עליו. Lom, Merlin, hold firm, do not go on the active. אני לוקח את הגובה 6, 24 מייל. Daniel, and Asaf, be aware, J11, 107, 16 miles, hot, altitude 6,000. דניאל, יש מישהו שמגיע לנו מצד ימין. אני על האף של... במרדף אחרי מישהו על האף שלי. אמיר. הם עושים לנו תרגיל, תחזור, הם עושים לנו תרגיל, לחזור בערבה, יד דניאל. 14 מייל פוקס 3, שיגרתי עליו על הימני. תצאו משם, תצאו משם. אם אתם לא יכולים. שימו לב לדלק חברים. 4 בינגו. ארבע בינגו, מבקש RTB יחידי. תחזור אבל, תתרחק מערבה. מתרחק, מתרחק. מרלי from Wildcat? Can you give me the... תחזור גם אתה, אדוני. תנסה לשגר עוד את הטילים ולחזור. And the traffic head onto one clear of 2-4 left, thank you. Copy, thank you. Flight, Stinger 1-3 flight, carrier is at 1-3-5-44. אחד מ-3, קבל אני חזרה לכיוון 077. Black Sheep 1-3. שלוש, בוא נצטווה מעל נ"צ 1.
Oliver. 3, Roger, מכיוון נ"צ 1. כמה דלק יש לך? 6,600. אוקיי, אני 4,500. יש לי מיג עדיין בתי, בשש, מישהו יכול להסתכל? לא, קורא ראש. 3, אתה בכיוון מערב או שאתה עדיין לכיוון המטרות? עוד, אני הייתי לכיוון מזרח, אני מזהה מטרות, אבל קורא כרגע פונה לכיוון נוצדיק אחד. 100%, יש לי קצת דילי ב-HSD. 12,300 מייל, 3. Big Eyes, 137. Roger, target now, 060, 1.5 miles, perched, left wing, 11,000. מצאתי אותו. Roger, 030. 040 now, 040. 2 miles, below you, altitude 4,000 on the deck. Amir, target 092. כן, תסתכל בתמונה. Is it 4,000? 2,000. Bearing 050, 3 miles, big eyes. אני רוצה שאני אסתובב לשגר ואני אחזור? לא, כי 3 ו-4 שם, אתה יכול לחזור. 075, 8 miles, head cold, 1,300. ג'ודי. שלוש מארבע, ישר שגר? אה, הוא בורח אבל. חיובי, שגר. הוא בורח. Headhunter copies. I'm being very careful. עזב אותו. Merlin, update for you. Gary is not taking any flights in at the moment. It's currently blocked. Recommend you send the flights to Anderson when they request that. זה נראה לי ויף וזד טנק שם עם המיראז'ים שלהם. טוב, אני כבר 1,300, אני חייב לחזור. יאללה, תחזור, אתה יכול ללכת ישיר. איזה נוצא לי קצה הביתה, אני? אני לא יודע. כך תצטוות עם דניאל, תצליחו להתחמש ולעלות, זה יהיה מעולה. אוקיי. לאן אתה הולך? 4 לתדלק ל-5. 1, לאן אתה הולך? דניאל, אתה 2 ו-4 הולכים הביתה להתחמש. שלוש, אתה מסתדר? יש פה מטרה קרובה. חיובי, אני רואה. חיובי, רואה קשר. אני מגבה אותך, אני עם אף עליה. Merlin should be aware, Nick, Jeff, 17, 3, 3, 0, 12 miles, hot, 2000. Amir, bingo, RTB. Sorry, that was for Omar, not Amir. Copy. Big guys, 4 miles. 3, יש רדיפה אחריך במעבר מלא בגובה 2, שים לב. כן, אני שם לב, לא מצליח לשחרר פוק 3 משום מה. צא. יוצא משם, עולה בגובה. אוקיי, אני נעול, אבל אתה ממש ביני ובין הטיל. או, הוא פגע בך, שיט. היה לי באג, לא הצלחתי לשחרר טילים. כן, בגלל זה יוצאים ולא... הבסיס בנ"צ אחד? הייתי מוריד אותו, הוא היה על המטרה, על הזה שלי. הייתי נעול עליו הרבה זמן, אבל לא הצלחתי לשחרר טילים. נראה לי 3, 2. נ"צ 3. כן, זה 3. This is also the ATC frequency for... טוב, אחד פה לבד, אני חוזר. זה נראה לי ויף, רן, כי הוא קיבל קיל עכשיו. מה נו צדיק של הבית? לדעתי 3. 3.
התקרבתי אליו וניסיתי להוריד טילים עליו, ואני לא מצליח, מתקרב, מתקרב ולא מצליח. Headhunter's duty, pushing.